שחר הפציע מעל מערב הנגב, צפון מערב הנגב. אני נמצא על שביל שרכבים עוברים בו, ועל השביל אפשר לראות מגוון רחב של עקבות, גם עקבות של נחש שאני מעריך שזה תלום קסקסים או אולי זמן שחור. אני רוצה להסתכל ולדעת לאיזה כיוון הנחש זחל. יש עניין של נקרא שחרור לחצים או הפעלת לחץ בכיוון התנועה. לכן כשאני מסתכל על עקבה של נחש מסוג כזה, אני מנסה לראות סימנים קטנים שמעידים על גלגול של האבן בכיוון ההפוך של התנועה. חוקי הפיזיקה, כל כוח שאתה מפעיל יש כוח נגדי אליו. אפשר לראות פה למשל את החור הזה שפה היה אבן, ושהנחש זחל לשם הוא פשוט דחף את זה לכיוון השני. ואז אפשר לראות את השביל הזה ואת האבן שהתגלגלה לכיוון ההוא. זאת אומרת, פה אני יכול די בוודאות לדעת שהנחש זחל לכיוון ההוא וגלגל את האבן לכיוון הנגדי. אפשר גם בעוד דרך, גם בתלוליות האפר האלו, יש פה תלוליות אפר שנערמות בצד של העקבה, ובמידה רבה על ידי צורת הקונוס וכיוון הקונוס גם אני יכול לדעת לאן הנחש זחל, מה כיוון הזחילה שלו. וכמובן זה חשוב למי שעוסק בעקבות ומנסה לזהות או ללכוד נחש בלילה או ביום שעבר בשטח ולאתר את העקבות שלו. אפשר לראות את העקבות של הנחש וגם את הכיוון תנועה טוב בחולות. בעצם לכיוון שהוא רוצה לסחול הוא דוחף את החול אחורה, ואז אפשר לראות שהנחש זוחל בעצם מהכיוון הזה לכיוון ההוא.